טוב, שלום לכולם. תודה רבה לאנשי מקום לשירה שנתנו לי את ההזדמנות לדבר על המחקר שלי ולצאת מדלת אמות של המחשב והספרים. אציג את עצמי, קוראים לי אורן בן שלמה, יליד 88, אני מגיע מתחום של אמנות וחינוך, אני כותב, עוסק בכתיבה וציור. לפני חודשיים נולד לי ילד מתוק שקוראים לו תמר. אני חי בקהילה שיתופית בעיר עפולה, בקומונה. הקהילה שלי בעצם המייסדת של תנועת תרבות, שזו תנועה של אומנים ומחנכים שעוסקים בתחומים של קהילה, אומנות, חינוך, פורמלי ובלתי פורמלי, פרוסים בכל הארץ. במסגרת התנועה אני מנהלת בית ספר תרבות, שזה בית ספר שמכשיר אומנים לעבודה בקהילה, בחינוך, וכל מיני צורות אלטרנטיביות של פעולה אומנותית, מחוץ למרכזים האומנותיים המוכרים. ואני סטודנט בחור בספרות עברית והשפעתית במסלול המחקרי, ואני כותב עבודת תזה בהנחיה של דוקטור צפי זבה אלרן, המופלאה והמסורה. זהו, זה ככה עליי, הציור הזה פה שאתם רואים, זה דיוקן עצמי שלי בגיר שמן אדיקט. זהו, אני בעצם הולך לדבר על המחקר שלי תחת הכותרת, תעודתו של מיתוס האומן בסיפורי חיים של סופרים ישראלים. זה בעצם מחקר שנמצא בעיצומו, ואני יכול להציג לכם את הרעיונות המרכזיים שמנחים אותו, ולא מסקנות, עדיין לא מסקנות, בטח לא מסקנות חותכות, אלא בעיקר תובנות, תיאוריה שמנחה את זה, ובעצם זה מחקר שיכול להיות משוייך לכמה דיציפלינות, הוא יכול להיות משוייך למחקר ספרות, למחקר תרבות, לפולקלור, לתחומים האלה. לא קיים המחקר שעוסק בנושא הזה בהקשר הישראלי, או מחקר שכתוב בעברית בנושא הזה. המחקר הזה מבוסס על רעיונות עם סופרים, מסופרות, משוררים ומשוררות, שנולדו בין השנים 1960 ל-1980. כלומר, כותבים שהם היום בין גיל 40 לגיל 60. בעצם ברעיון אני מבקש מהם לספר לי את סיפור החיים שלהם. את הרעיון אחר כך אני מתמלל והופך אותו לטקסט ספרותי, שאותו אני מנתח בכלים ספרותיים. אני מבוחן אמצעי מבע שונים, תבניות, ואת נוכחותם של מוטיבים והיבטים מסוימים, שאותם אני משייך למה שאני מכנה מיתוס האומן. את הזהות של המרואיינים, אני בעצם כבר ראיינתי שמונה כותבים, את הזהות שלהם כרגע אני לא חושף, וגם לא את הדברים שהם אמרו, באופן ישיר, מבחינת המחויבות האתית שלי שהתחייבתי לה בשלב הזה, בשלב מאוחר יותר יכול להיות שזה יתפרסם באיזשהו אופן, כרגע לא, אז אני עומד בהבטחה שלי אליהם. זהו, אז זה ככה לפתיחה, אלו הנושאים שכתובים בצד, זה הנושאים שאני הולך לעבור דרכם, בעצם לפרק את הכותרת ואת המושגים, את התיאוריות המרכזיות שלה, ולהבין מה הרעיון שעומד מאחורי המחקר הזה. אני אגיד ככה באופן אישי, שזה מעניין אותי מתוך מה שאני עושה בשנים האחרונות, מעניין אותי מאוד הקשר הזה בין הפנים אמנותי לחוץ אמנותי, בין תרבות לאמנות. אז ככה הגעתי למחקר הזה, גם כאומן מן הסתם, אני עסוק גם בהשוואה, בהגדרה עצמית, אני בטוח שאנשים שמתעסקים ביצירה מכירים את זה, את ההשוואה ליוצרים גדולים, ליצירות גדולות. אז משחק חימום, אי אפשר שלא, כמי שמגיע מהחינוך הבלתי פורמלי, תנסו רגע לחשוב כמה שניות, איזה סופרים ספציפית מתקשרים לכם למיתוס האומן. קחו רגע כמה שניות, וגם למה, למה הם מתקשרים לכם למיתוס האומן? אוקיי, אז בעצם מה שאתם רואים פה, זה תמונות של סופרים, וסופרות, משוררים ומשוררות, שאת כולם בעצם הזכירו הסופרים שראיינתי בסגירת הרעיון איתם, כסופרים שהשפיעו עליהם, או כסופרים שמשוייכים מבחינתם למיתוס האומן. כמובן שזו עריכה מגמתית, בחרתי תמונות מסוימות כדי להמחיש נושאים מסוימים. אז מה אפשר לראות פה? אפשר לראות פה את הסיגריות כמובן, שזה איזשהו ביטוי לנטייה לארץ עצמי. אפשר לראות פה את המוות המוקדם של הרבים, של רובם. אפשר לראות רואה מקרי התאבדות. למי שמכיר את הסיפורי החיים שלהם, גם יש פה הרבה מאוד סיפורים של ייסורים וכאבים. מה שעוד אפשר לראות פה, זה את המבט המאוהר, החודר פנימה, ואת כל ההלך רוח הזה. קראתי באיזשהו מקום, אני לא זוכר איפה, שגיל ה-40 אצל סופרים זה כמו מועדון 27 אצל מוזיקאים. כלומר, יש פה, תשימו לב, יש פה הרבה מאוד יוצרים שמתו בשנות ה-40. אוקיי, אז זה ככה כבר להמחיש את הנושא הזה בתודעה הכללית. רגע, לפני שאני עובר לזה, נקודה ששכחתי, בעצם, כמובן שזה לא שיקוף למחקר סטטיסטי בנושא הזה, אבל יש מחקרים שעוסקים בקשר בין יצירתיות לפסיכופתולוגיה והפרעות נפשיות והתאבדות בקרב אומנים.
עכשיו, זה לא מחקרים שמצליחים להוכיח איזשהו קשר סיבתי, ברור ומובהק של היקף חריג של התופעה הזאת, אבל עצם זה שהמחקר עוסק בזה, ממחיש את זה שזה משך תשומת לב. כלומר, אי אפשר לדעת אם באמת אומנים חולים יותר בנפשם ומתאבדים, אבל זה כנראה איזושהי תופעה שמשכה את תשומת הלב של המחקר. שאלה שהמחקרים האלה לא מצליחים לענות אליה, והיא מאוד מעניינת בעיניי, זה האם אנשים עם פסיכופתולוגיה מסוימת נמשכים לעסוק באמנות, או האם אומנים נוטים יותר לפתח הפרעות או מחלות נפשיות בגלל המתחים הכרוכים בעיסוק הזה. התחרותיות, העבודה העצמית המאומצת, כל הסיפור הזה. אז זה באמת שאלה של ביצה ותרנגולת, המחקרים האלה מתלבטים בה, אבל לא ממש מצליחים לענות עליה, וזה גם חושף משהו מהסיפור הזה. אוקיי, דימוי בעצם שאני, גם כדי להמחיש קצת את הנושא הזה, זה דימוי שאני מוצא אותו מאוד מחובר למיתוס האומן, זה דימוי הזה של הפצע כמקור הנביאה של היצירה. זה דימוי שהוא בעצם מאוד שגור, אפשר, אם אני אומר את זה, אני משער שכולכם מיד זה עולה כזה, כן, פצע, פצע נפשי. אז באמת משתמשים בזה הרבה, ודווקא בגלל זה חשבתי שיהיה מעניין רגע לבחון אותו. פעם ראשונה שנתקלתי בזה, בזה בדברים של עמוס עוז, באיזה רעיון טלוויזיוני בשנות ה-70, הוא אומר, אדם לא נעשה למספר סיפורים כדי להתפרסם בעולם או כדי להצליח בחיים, מעשה של סיפורים כשאדם מפנה עורף לחיים, יושב רוב השנים ליד שולחן וכותב, זה קשור באיזו פציעה, זה קשור באיזה כאב, לא הייתי יכול לדבר על הכאב הזה במישרין, במילים פשוטות, להגדיר מהו בדיוק הפצע, אולי לא הייתי נעשה היום לספר סיפורים, הייתי יום ארכיטק. ואחר כך המשכתי וחיפשתי, אמרתי, בוא נראה עוד איפה זה מופיע. ולא לקח לי הרבה זמן, וכבר מצאתי את זה בספר של אלית ישורון, יחסית את זה שמקבץ רעיונות עם הרבה מאוד סופרים במשך 30 שנה, והיא כותבת, השאלות מסייעות בבניית דיוקן ומכוונות לזיקוק עקרונות ארס פואטיים, בבסיסה נסתרת תהיה אחת, איך עשית את זה? איך חוללת השפה? ומתחתיה השתוקה שאלה, מה פצע אותך אל השירה? מה חיבל אותך? וכו' וכו'. ככה גם א' בית יהושע כותב כתגובה לעמוסות ודימוי הפצע, סמי ברדוגו, לטעמי אומנות ככלל וספרות בפרט, חייבת לצאת מתוך פצעים, מתוך כאב, אחרת היא לא אמיתית והיא לא טובה כל כך. וניר ברעם, גם בהקשר של ביוגרפי, לפעמים הפצעים הם שמובילים אותך לכתיבה. רועי חסן, גם בהקשר הביוגרפי המשפחתי שלו, הם, ההורים שלו, הסיפור שלהם, הם פצע פתוח שחי בי ולא יעזוב אותי לעולם. וככה גם יהיה לדיין, אני בכוונה לא קורא את זה, זה רק כדי להמחיש, וזה עוד לא כל הדוגמאות, זה פשוט להמחיש את הנוכחות שלהם, גם ממש באקטואליה ובכתבות שמתפרסמות בשנים האחרונות, זה מאוד שגור. אז בעצם ניגשתי וניסיתי לנתח את הדימוי הזה דרך התיאוריה הסמיולוגית של רולן בארט. רולן בארט, סמיולוג, פילוסוף צרפתי, הוא בעצם מנסח איזושהי סכמה, הוא עוסק הרבה במיתולוגיות באיזשהו ספר שלו, והוא מנסח איזושהי סכמה לניתוח של השפה אמיתית, או של הדיבור אמיתי, איך דיבור על דברים מסוימים הופך, עושה להם מיתולוגיזציה, הופך אותם למיתוס. הוא בעצם מנסח איזושהי סכמה שמדברת על שתי רמות, איך המיתוס מתהווה בשפה ובלשון, ובונה דימויים מיתיים. אז אם ניקח את הדימוי של הפצע, אז ברמה הראשונה, הפצע בעצם משמעו רקמת אור ובשר שנכבלו. ותחשבו גם על הצליל של המילה פצע, איזה חזק הוא על הפה הזאת, על הצדיק, על העין. זה ממש כמעט ממחיש את הרגע הזה של הפגיעה. ברמה השנייה, זה כבר הופך להיות דימוי של הפצע הנפשי, של הכאבי נפש, של האיסורים, וכמובן שאי אפשר לראות את הפצע בנפש, זה כמובן דימוי מאוד מופשט. וברמה השלישית, כבר נוצר הסימן השלם של המיתוס, הפצע המהותי והנצחי של האומן. זהו, תחשבו כמה בעצם זה אפקטיבי ומפתה לבחון כל אומן וכל יצירת אומנות דרך הדימוי הזה של הפצע, איזה רידוקציה זה עושה. וגם אולי איזה סילוף של מתוך איזה מקום אנשים יוצרים. הסופרים שדיברתי איתם אומרים, צד אחד יש בזה אמת, יש הרבה התעסקות בכאב ובפצעים האלו שאתה כותב, אבל גם כותבים מכל מיני מקומות אחרים. רציונליים, אינטלקטואליים כמובן. ואם יש פצע, זה לא בכך גם פצע אחד, זה יכול להיות כמה פצעים, וגם כמובן ההתבוננות על הדברים האלה משתנה לאורך השנים. אז זהו, זה הדימוי של הפצע. אני בעצם נכנס כבר לתוך המחקר עצמו. מה המיתוסים המנחים בסיפורי החיים של סופרים בישראל, בדגש על מקומו של מיתוס האומן, וכיצד מיתוסים אלו השפיעו על האופן שבו סופרים בישראל משיגים, מבינים ודרכם בחברה ותפקידם התרבותי. זאת שאלת המחקר שאיתה יצאתי לדרך, מקווה שהיא תתבהר תוך כדי בהמשך הדברים.
משחק תעודה, בחרתי אותו, אמנם יש לו איזשהם רגליים בתחום של הפיזיקה, שאני לא מבין בה הרבה, אבל המקור הלטיני שלו חושף את זה דווקא, זה משהו מעניין, אני עונה, המקום הזה שבו איזשהו קול מהדהד, באיזשהו מרחב, התגובה הזאת היא לאיזשהו כוח חיצוני, והתעודה בחרתי בה, כי זה בעצם מושג שעוצר בתוכו איזו משמעות ככה מופשטת יותר, דינמית, שמדברת על מערג של הקשרים, ולא על יחסים פשוטים של סיבה ותוצאה, כמו שעושים במחקר תרבות וכאלה. מיתוס, בהגדרה הפשוטה שלו, סיפור קולקטיבי מקודש, זה בעצם סיפורים שתרבות מסוימת חוזרת ומספרת אותם בכל מיני צורות ובכל מיני אופנים, בתקשורת, בספרות, בקולנוע, בשיח הציבורי. כמובן שבהקשר ההיסטורי הם נועדו כדי להסביר תופעות טבע, להסביר פולחנים, להסביר את הראשית של הדברים. בגלל זה גם איזשהו סיפור ראשית מקודש. בתקופה המודרנית בעצם החלו לראות בזה גם, התחילו בעצם להסתכל בזה כדבר שעדיין נשאר, כלומר זה שכבר אין, הדתות הן לא חולשות על הכל, זה לא אומר שלתרבות אין מיתוסים ולא אין צורך בלקדש ערכים מסוימים וסיפורים מסוימים. בתרבות היהודית ישראלית אפשר לדבר על חורבן וגאולה, על היהודי הגלותי ועל היהודי הצבר, על מעטים מול רבים, על בני אור ובני חושך. הצילום פה מצד ימין, מצד בצד, זה בעצם מתוך כריכה של ספר של עוז אלמוג, שעוסק במיתוס הזה של הצבר. רולן בארט אומר, מאחר שמיתוס הוא דיבור, כל דבר שנתון לשיפוטו של השיח עשוי להיות מיתוס. הוא בעצם לוקח את זה באמת איזשהו שלב קדימה ואומר, המיתוס מתהווה מתוך האופן שבו אנחנו עוסקים בזה ומדברים על זה. אז מה זה מיתוס האומן? מתי הוא נוצר? זה נוצר בתקופה הרומנטית, לפחות על פי מחקרים שעיינתי בהם. בעצם הרומנטיקה כתגובה לרציונליזם של נאורות הדגישה את חיי הנפש של היחיד אל מול כוחות הטבע ואל מול הסיאוב העירוני והחברתי. אחת היצירות שמסמנות את התקופה הזו היא יצירתו של גתה איסורי ורבר הצעיר. אומנים החלו לתפוס מעמד חלוצי ואבנגרדי כמי שמבטאים את חיי הנפש של היחיד. אז זה ככה התקופה הרומנטית שבה הדבר הזה צומח. למה? אז בעצם, אחד הדברים שמצאתי זה בעצם את המצב החדש הזה שבתוכו אומנים נמצאים. בתקופה המודרנית, אם התקופת הרנסנס, האומן פועל בעילום שם תחת הממסד המלוכני או הכנסייתי, אז ברנסנס הוא הופך להיות סופר סופרסטאר, שחותם בשמו על היצירה שלו, אבל עדיין פועל בחסות הממסד. משם החל לתפוס תאוצה מיתוס הגאון, דווינצ'י וכו'. בעצם האומן נמצא במערכת לחצים חדשה. הוא מצוי בתווך שבין הממסד המדיני שיכול לפרוס עליו חסות, לבין החברה האזרחית שבקרבה הוא חי, ושהיא הקהל של יצירתו. החברה הופכת חברת המון, והוא צריך להתבלט ולהדגיש את הייחודיות שלו. הוא מצוי במתח שבין הקונפורמיות של טעם הקהל, והסטנדרט של מה שנחשב אמנות גבוהה, לבין האתוס של המחויבות לאמת הפנימית. זה ככה למתחים שהוא נמצא בהם בתוך תקופה המודרנית, ובעצם בתוך מצב חדש. גם העניין של אומנות כסחורה, לעומת אומנות מקודשת וכולי. איך מדברים על האומן? איך מספרים את הסיפור שלו? בעצם יש מספר מחקרים שעוסקים בביוגרפיות של אומנים, ומחלצים מתוכם כל מיני מוטיבים ותבניות. גילוי הכישרון מגיל צעיר, האומן הבוימיאני, האומן החולה, האומן המתאבד, זה בעצם מחקרים שחוקרים עשרות ביוגרפיות, ומזהים את התבניות האלה שחוזרות על עצמם בביוגרפיות האלה. אמונות תקשות, כלומר, איזה אמונות מחזיק המיתוס הזה? אמונות תקשות זה מושג של החוקר המיתוסים והתיאורטיקן רוברט סגל. אמונות תקשות הוא קורא לאמונות שנמצאות בתשתית המיתוס, והן תקשות כי הן מתמידות, למרות שהן לא בהכרח מן הסתם משקפות מציאות, ואפשר להפריך אותן, אבל לא רוצים להפריך אותן, כי הן כנראה מחזיקות איזה משהו חשוב ויסודי בתרבות. בהקשר לזה, בעצם מצאתי מחקר מאוד מעניין של אנס אבינג, שחוקר את הכלכלה של האמנות. בעצם הוא בודק איך יכול להיות מצב שבו כלכלת האומנות, בהקשר הזה האומנות החזותית, מגלגלת כל כך הרבה הון, אבל עדיין אומנים נשארים עניים. כלומר, איך הדבר הזה ממשיך להתקיים? ואחד הדברים שהוא עוסק בהם זה האמונות והמיתוסים שאומנים מחזיקים בתודעה שלהם, שמאפשרים את ההנצחה של המצב הזה. ואז הוא מחלץ ממש כל מיני היגדים כאלה, אומנות מקודשת, אומנות היא אותנטית, אומנות היא מותרות, אומנות פועלת בניגוד לכללים. אומנים אוטונומיים, אומנים מחויבים לאומנות וכו' וכו', אנחנו לא נקרא את הכל, אבל בעצם אלו כל מיני אמונות שאנחנו מחזיקים בהם, ובגללם אומן אומר עצמו, טוב, אני לא צריך כסף, אני אעשה את זה בלי כסף, אני אשקיע מהכסף שלי, כי העיקר האומנות שלי, זה הכי חשוב, וכו' וכו'. אוקיי, מושג סיפורי חיים.
בעצם סיפורי חיים, והמחקר שלהם משוייך לתחום הפולקלור והאתנוגרפיה, שזה בעצם תחום שחוקר את הידע העממי, את התרבות כפי שהיא מתבטאת, מתפתחת, מתרחשת ומשתמרת בעם ובחברה. במובן הזה, זה מחקר של מורשת לא רשמית, לא ממסדית, שמתהווה גם בשוליים. זה חקר התרבות בנקודת מבטו של הסובייקט, של האדם שחי בתרבות ואיך הוא מסתכל על הדברים. אז אחד הז'אנרים שהפולקלור חוקר זה סיפור חיים. סיפור חיים זה מארג אישי רחב יריעה משלב בין זיכרונות אישיים לזיכרונות קבוצתיים, ועשוי להכיל גם מיתוסים. סיפור החיים עשוי לחשוף את המשמעויות והפרשנויות שאדם מעניק לחייו. הסיפור מקנה משמעות וקשר למהלך החיים, וכך שהוא מבנה זהות, הוא מייצר זיקות בין יחיד לחברה, וכך משקף גם תפיסת עולם. וכולי וכולי, אני לא רוצה לקרוא את הכל מבחינת קוצר הזמן, אז זה בעצם סיפור החיים, ותחשבו בעצם איך אתם מספרים את החיים, את הסיפור של החיים שלכם, בתקופות שונות בחיים שלכם, אחרי כל מיני אירועים עצובים ושמחים, איך פתאום אתם מדגישים דברים שונים, מורידים דברים מסוימים, מוסיפים דברים אחרים. כלומר, סיפור חיים הוא דבר דינמי, והוא משקף דברים מסוימים. כלומר, הוא לא עניין אובייקטיבי, הוא לא עניין קבוע. ולכן, לחקור את סיפור החיים של הסופרים, זה דבר שיכול לחשוף המון על איך הם בעצם רואים את עצמם, איך הם רואים את התרבות, איך הם רואים את הספרות. כאמור, כפי שאמרתי, אני מתמקד בדור מסוים, בסופרים מידי 1960 עד 1980. הבחירה בדור הזה יש במידה מסוימת של שרירותיות, הייתי צריך להתמקד במחקר, לבחור בדור מסוים. חשבתי על הדור הזה שהוא איזשהו דור ביניים, שמצד אחד יש לו קילומטראז' משמעותי מאוד ביצירה וכתיבה, מצד שני יש לו, אם הוא יזכה לסביבה טובה, אני מקווה, אז יש לו עוד הרבה שנות יצירה, כלומר, הוא מצוי באיזשהו שיא ובאיזשהו ככה מקום באמצע כזה. הוא עוד לא התבסס לגמרי בקאנון. אז איזה מין דור זה? בעצם ניתן להפיין את החוויות הדוריות שלהם, אם תחשבו רגע על מתי אנשים האלה נולדו וחיו, איזה דברים הם חוו, אז אפשר לדבר על מתח בין דורי במשפחות מאגרים, על חינוך ציוני וחלוצי, מלחמת ששת הימים כילדים, מלחמת ההתשה, מלחמת יום כיפור, מהפך הפוליטי ועליית הליכוד, התפרקות ההגמוניה של השמאל, מלחמת לבנון הראשונה שהם לחמו כחיילים צעירים ומפקדים זוטרים, התרחבות השסעים החברתיים והתפרצותם על פני השטח, וכו' וכו', כלומר יש כל מיני חוויות דוריות שמעצבות אותם, זה כמובן הקשר מאוד כללי, אבל הוא חשוב למקרה הישראלי. אנחנו לא מדברים על סופרים בארצות הברית, אנחנו מדברים על סופרים בישראל, וזה חלק מהדברים שנמצאים בארסנל החוויות שלהם. עוד דבר חשוב זה בעצם דור הסופרים על רקע הספרות העברית. בעצם הספרות העברית הקנונית עד שנות ה-80 הייתה קשורה בטבורה לפרויקט הלאומי, וזה אחד הדברים שאפיינו את הספרות שנכנסה לקאנון. ההיסטוריוגרפיה של הספרות העברית, כפי שהיא נכתבת בידי בכירי חוקריה, נוטה לתאר את התפתחות הספרות כרצף של חילופי דורות, מאבקים ספרותיים בין דורות, ובכך מגדירה דורות ספרותיים. הבאתי כאן כמה דוגמאות, לא ניכנס אליהם כמובן, המאבק הזה בין הסופרים הצעירים ברדיצ'בסקי וברנר, לבין הגוורדיה הזאת של אחד העם וכולי, נתן זך ונתן אלתרמן. זה ככה כמה דוגמאות, זה בעצם גם סוג של אתוס, המאבק הזה בין צעירים מבוגרים, בין האוונגרדים לשמרנים, או לא יודע מה. נראה לי שנגמר לי הזמן, אז לנקודה האחרונה, זה בעצם עוד איזשהו דבר שחוקר הספרות אבנר רוטסם טוען, על הספרות שנכתבה בעצם בדור האחרון, שהיא בעצם נוטשת את העמדה הזאת של הצופה לבית ישראל, של הסופר כבעל תפקיד לאומי, כעסוק בבעיות הלאום וכו' וכו', לכיוונים אחרים, לספרות שנעשתה הרבה יותר מגוונת ומרובדת. זהו, חוזר לשאלת הסיכום שלי, מהם המיתוסים המנחים בסיפורי חיים של סופרים בישראל, בדגש על מקומו של מיתוס האומן, וכיצד מיתוסים אלה השפיעו לאופן בו סופרים בישראל, ממשיגים ומבינים את דרכם בחברה ותפקידם התרבותי. זהו, עד כאן אני רצתי, ניסיתי להספיק כמה שיותר ב-20 דקות, מקווה שהצלחתם להיות איתי עד עכשיו, תודה רבה על ההקשבה.